שלום לכולם, מקווה ששלומכם טוב בבתים, שומרים על ההנחיות, על ההוראות, זה חשוב מאוד, וכמובן גם שוקדים על, על התורה ומניחים את הלימוד, וברוך השם שיש לנו את האפשרות לקבוע את עם התורה גם יחד. אז חשבתי בזמן הקצר שיש לנו מדי יום לעבור על על הלכות פסח, על החלקים, על היסודות של ההלכות. ההלכה היא ששואלים ודורשים בהלכות הפסח קודם החג 30 יום. זה כבר מזמן המקדש. והמשיך אחר כך. יש מן הראשונים שסוברים שההלכה הזאת היא הלכה לרבנים. שכאשר הם מקבלים מספר שאלות, הם צריכים להתייחס, להקדים את השאלות של הלכות פסח לפני שאלות בנושאים אחרים בתקופה הזאת שלפני פסח, אבל רוב הראשונים חולקים על זה, וכך מקובל בידינו שצריך לעסוק בהלכות פסח, אז אנחנו נעסק כמו זה. אז את היום אני רוצה להקדיש לעניין של חמץ, מהו חמץ? אז שבתות לנו תורה כמה ציוויים בעניין של של חמץ. הציווי הראשון זה איסור אכילת חמץ. איסור אכילת חמץ שכדול בו גם כן איסור הנאה. אז האיסור הזה שהוא חמור משאר איסורי האכילה שבתורה, כיוון שהאיסור הזה חייב עליו הכרת, בניגוד לשאר איסורים, כמו איסורי מאכלות אסורות, טרפות ונבלות, אין על זה כרת, רק לאו של שבע מלכות, אבל אכול חמץ בפסח כזית, אז חייב בכרת. כמובן שגם מי שאוכל פחות מכזית זה אסור, כי הלכה יש אפילו חצי שיעור אסור מן התורה. אז זה איסור אחד, איסור אכילה, שהוא איסור חמור מאוד, וכדול בזה גם איסור הנאה. יש גם כן צוותת על התורה שלא ייראה חמץ ברשותנו ושלא יימצא חמץ ברשותנו. ויש מצווה נוספת שהיא מצוות עשה, שהיא בעצם הצד השני של אותו איסור, של להשבית שעור מבתינו בערב הפסח. כמו להשבית את החמץ בערב פסח. אולי בהמשך לא נדבר על זה, מהי בדיוק המצווה, אולי בפעמים הבאות. טוב, מהו חמץ? כמובן, זה מה שעשוי מחמש תמיד דגן, חיטה, שעורה, שיבולת שועל, שיפון וכוסמין. כוסמין זה, כפי הידוע לי, זה לא הכוסמת שמשתמשים ביום, היא מין קטניות. אז חמש תמיד דגן האלה, מהם נעשה חמץ. חמץ שעשרה תורה הוא חמץ שהוא עבר את כל תהליך החימוץ ונהיה מזה ראוי לאכילה, לעומת חמץ שהוא לא ממש ראוי לאכילה, רק על ידי הדחק ומשתמשים בו לא לאכילה. הוא התחיל תהליך של חימוץ, אבל לא ראוי לאכילה כמות שהוא, כמו דוגמה שדבק שמכינים מקמח ומים, מבצק, מכינים מזה בעצם דבק, אז זה נקרא חמץ נוקשה. חמץ נוקשה. שהוא מן התורה הוא לא אסור, אבל חכמים אסרו אותו. חמץ שלא ראוי לאכילה בכלל, גם לא לדעת חק, אז הוא לא אסור בכלל. עכשיו, חמץ שהיה ראוי לאכילה ונפסל מלהיות ראוי לאכילה, אז הוא נשאר באיסורו, אף על פי שהוא כבר לא ראוי לאכילה. ברגע שפעם אחת היה להשם חמץ, כי הוא היה ראוי לאכילה, הוא נשאר כחמץ, נשאר עם כל האיסורים עליו, גם כשהוא נפסל מלהיות ראוי לאכילת אדם, והוא צריך להתקלקל עד כדי כך שהוא ייפסל מלהיות ראוי לאכילת כלב. ורק אז הוא נפסל, הוא בעצם מפסיק להיות חמץ ואין אליו את הדינים של חמץ. גם כשנפסל נפסל מאכילת כלב, התקלקל כל כך, אם זה, אם זה בתוך החג, כמו אחרי זמן האיסור, אז עדיין יש מצווה לבאר אותו, כיוון שברגע שנכנס זמן האיסור, חל עליו מצוות ביעור חמץ, וזה לא פוסק גם כשהוא נפסל מאכילת כלב. טוב, נעצור פה, בעזרת השם נמשיך מחר, מחרתיים, בלי נדר, שנזכה לקבוע את עם התורה, להתמיד בתורה, ושיהיו בשורות טובות, ידע לישראל.